פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו, פרשת כי תישא. היינו רוצים לעמוד על עניין המניין של בני ישראל, כפי שמופיע בתחילת הפרשה. אמנם כבר קראנו השנה את הפסוקים הראשונים בפרשה, קראנו את זה בפרשת משפטים, כשקראנו את מצוות השקלים. אומרת התורה, וידבר השם אל משה לאמור, כי תישא את ראש בני ישראל לפקודיהם, ונתנו איש כופר נפשו להשם בפקוד אותם, ולא יהיה בהם נגף בפקוד אותם. זה ייתנו כל העובר על הפקודים, מחצית השקל בשקל הקודש, 20 גרה השקל, מחצית השקל תרומה להשם. כל העובר על הפקודים מבין 20 שנה ומעלה, ייתן תרומת השם, העשיר לא ירבה ועדה לא ימית, ממחצית השקל לתת את תרומת השם לכפר על נפשותיכם, ולקחת את כסף הכיפורים מאת בני ישראל, ונתת אותו על עובדת אוהל מועד, והיה לבני ישראל, לזיכרון לפני השם, לכפר על נפשותיכם. אלה הפסוקים שנוגעים אלינו, עליהם אנחנו בעזרת השם רוצים היום לעמוד בשיעור בסייעתא דשמיא. השאלה הראשונה שכל אחד ואחד שואל את עצמו, זו שאלה מתבקשת. רבותינו ורש"י כותב את זה בהמשך, שכל העניין שנצטוו עכשיו למנות את בני ישראל, כותב רש"י בהמשך, בגלל חטא העגל. אומר רש"י, נקרא את הדברים שלו בפנים, אומר רש"י, פר פסוק ט"ו, למדת ונתת אותו על עבודת אוהל מועד, למדת שנצטוו למנותם בתחילת נדבת המשכן אחר מעשה העגל, מפני שנכנס בהם מגפה, כמו שנאמר, ויגוף השם את העם. משל לצאן החביבה על בעליה, שנפל בדבר, ומי שפסק אמר לו לרועה, בבקשה ממך, מנה את צאני, ודע כמה נותרו בהם, להודיע שהיא חביבה עליו. עד כאן דברי רש"י בקטע הנוגע אלינו. פירוש הדבר, שהקדוש ברוך הוא ציווה למנות את ישראל כתוצאה ממה? כתוצאה מחטא העגל. אלמלא העניין של חטא העגל, הקדוש ברוך הוא לא היה מצווה למנות. למה הוא מצווה למנות? בגלל חטא העגל, הוא רצה לדעת כמה נותרו, ולכן הוא מצווה למנות אותם. אלה הדברים. כשאתה קורא את הדברים האלה, אתה שואל את עצמך שאלה מאוד פשוטה, אז למה זה נכנס כאן? היה עדיף שהתורה תכתוב על חטא העגל, בפרשת כי תישא מופיע בהמשך חטא העגל, ואחרי חטא העגל תכתוב כי תישא את ראש בני ישראל ונתנו איש כופר נפשו. תכתוב קודם כל על חטא העגל, גמרת את חטא העגל, תכתוב לך שצריך למנות את בני ישראל. מה אתה כותב לי על המניין שבא כתוצאה מחטא העגל עוד לפני שהיה חטא העגל? תכתוב על חטא העגל, אחרי שיהיה חטא העגל צריך לספור אותם. למה התורה הקדימה את זה ועוסקת בעניין מחצית השקל למניין בני ישראל עוד לפני החטא עצמו? השאלה היא לא כל כך קשה, למה? בגלל שאת אותה שאלה אתה יכול לשאול על פרשת תרומה תצווה עצמם. למה? אם אתה אומר שהמשכן כל הציווי שלו היה כדי לכפר על חטא העגל, אז למה זה נכתב קודם? תכתוב קודם את חטא העגל ואחרי זה פרשת תרומה תצווה. אז הבאנו כבר את התשובה של המדרש, רש"י מביא את הדברים, אין מוקדם ומאוחר בתורה. אז זה התשובה, נכון, זו תשובה שמתאימה גם כאן. אבל נשאלת השאלה, היא מאוד פשוטה. מחצית השקל שכתובה כאן, שכל אחד נדרש להביא מיד בסיום חטא העגל, כשמנו אותה במחצית השקל, למה, למה הלך אותה מחצית השקל? כותב רש"י בהמשך, שהתרומה של מחצית השקל הלכה עבור האדנים של הקרשים, האדנים, התושבות של הקרשים, עבור זה תרמו את מחצית השקל. אם זה כמו שאנחנו מבינים, שהמחצית השקל הזאת הלכה עבור האדנים, למה לא לכתוב כשהקדוש ברוך הוא מצווה על האדנים בפרשת תרומה, שהקדוש ברוך הוא כותב את הקרשים ואומר שלקרשים האלה צריכים להיות אדנים, שם תכתוב מאיפה לוקחים את האדנים, כל אחד ייתן תרומה של מחצית השקל ומזה יעשו את האדנים. שם התורה כותבת על האדנים, התורה לא כותבת מה המקור של הכסף של האדנים, התורה לא כותבת שום דבר, וכאן התורה כותבת שהאדנים האלה קונים אותם ממחצית השקל של מניין בני ישראל. אז המיקום שלהם הוא לא כאן.
אם אתה רואה שהתורה הכניסה את המיקום שלהם כאן במקום הזה, צריכה להיות סיבה למה התורה לא כתבה אותם בסמיכות לאדנים, למה התורה כותבת את זה כאן בתחילת הפרשה, ומסמיכה את זה לפסוק האחרון שבפרשת תצווה. במה עסקה התורה, למי שעוד זוכר, סוף פרשת תצווה, עסקה התורה במזבח הזהב. מזבח הזהב היו שמים עליו בכל יום קטורת פעמיים ביום, ופעם אחת בשנה היו לוקחים מדם חטאת הכיפורים ושמים על קרנות המזבח, כמו שמסכם את התורה בסוף פרשת תצפה, וכיפר אהרון על קרנותיו אחת בשנה מדם חטאת הכיפורים, אחת בשנה יכפר עליו לדורותיכם, קודש קודשים הוא להשם. פירוש הדבר שהמעלה הזאת של נתינת הדם על המזבח היה פעם אחת בשנה ביום הכיפורים. אומר המדרש, ולמה נסמכה פרשת מחצית השקל ליום הכיפורים, איפה מתחברים שני הדברים האלה ביחד? אומר המדרש דבר נפלא, כמו שיום הכיפורים הדם מחפר, אותו דבר גם מחצית השקל מחפר. התורה חיברה בין שני הדברים האלה, כי כמו שהדם של התסם על המזבח הזה מחפר, אותו דבר גם כאן העניין של מחצית השקר מחפר על חטא העגל, ולכן התורה הסמיכה את שני הדברים האלה אחד לשני. ככה אומר המדרש, תשובה אחת. תשובה נוספת, דרך אגב, ראיתי שמביאים, והאמת היא שבעל הטורים כבר רומז לזה, אנחנו כולנו יודעים שבערב ראש השנה ויום יום כיפור, כל אחד שמגיע לטבול במקווה, עומדים בחוץ אנשים ומכריזים, כויפר נפש, כויפר נפש, כויפר נפש. כולם צריכים לתת כויפר נפש. אומר, ראיתי שבעל הטורים רומז לזה, ואחרים הולכים בזה ביתר הרחבה. הוא אומר, לכן שמח את דם חטאת הכיפורים למחצית השקל ונתן איש כופר נפשו. למה הסמיך את שניהם ביחד? לומר לך שבכל ערב יום כיפור אתה צריך לתת כויפר נפש. למה כויפר נפש? אז ראיתי אחד הפרשים אומר, לפני שנים ראיתי את זה, צריך לדעת מה המקור שלו, אבל הוא אומר רעיון מאוד יפה. ידוע, יש פיוט שאומרים אותו אשכנזים, הספרדים אני חושב אומרים אותו עוד לפני תפילת המוסף, גם כן לא כולם. האשכנזים זה אחד מהתפילות שעושים בראש השנה ויום כיפורים, זה הפיוט שחיבר אותו רבי אמנון ממגנצה. הפיוט נקרא בשם נתנה תוקף קדושת היום, כי הוא נורא והיום. ושם אנחנו אומרים שהקדוש ברוך הוא בראש השנה כולם עוברים לפניו כבני מירון, והקדוש ברוך הוא סופר ומונה ופוקד נפש כל חי, אז הוא סופר כל אחד ואחד. ידוע לכולם שספירה מה עושה? אומר רש"י, כי תישא את ראש בני ישראל. מה עושה ספירה? עושה מה? עין הרע, עושה דבר, כך כותב רש"י, וזה גורם לעין הרע וזה גורם לדבר. אז מה עושים כדי שלא יהיה דבר? נותן כל אחד כופר נפשו, והכופר נפש הזה מסין מהדבר. אז ראיתי פעם באחד המפרשים שאומר שלכן בערב יום כיפור צריך כל אחד ואחד לתת כופר נפש, והכופר נפש הזה נועד כדי שחס וחלילה לא יהיה נגב בעם ישראל. לכן בערב ראש שנה ויום ערב יום כיפור, שבהם אנחנו הולכים להימנות על ידי הקדוש ברוך הוא, לכן יש עניין לתת כופר נפש. כך ראיתי פעם באחד המפרשים, ובעל הטורים רומז לזה כאן קצת בעניין הזה. ישנו ספר נפלא שכתב אותו רבי אברהם סבא, הספר הזה נקרא בשם צרור המור. בספר צרור המור הוא אומר, למה הסמיך את שני הדברים האלה ביחד? מה הסמיך את העניין של חטאת הכיפורים, דם הכיפורים על המזבח, לבין קטורת ומחצית השקל? אומר הספר צרור המור רבי אברהם סבא, הסמיכות של שניהם מאוד פשוטה. אומר, תדע לך, יש כאן שני דברים שעושים נגף. מניין של בני ישראל עושה נגף, ומה, איך אתה עוצר את הנגף? אומרת התורה, אם אתה הולך למנות אותם, אתה נותן בהם עין הרע, אם אתה נותן בהם עין הרע, אתה מביא דבר. דוד המלך ציווה את יואב למנות את בני ישראל, מתו 70,000 איש, 70,000 איש מתו בגלל הספירה הזאת שהוא ספר את עם ישראל בלי מחסיות שקל, ומתו 70,000 איש, אתה רואה שמביאים דבר, ככה רש"י מביא כאן. אם ככה, כמו שמחצית השקל עוצרת מגפה, לכן קראת בסוף הפרשה הקודמת, קראת על הקטורת. הקטורת מה עושה? גם עוצרת מגפה. מאיפה אנחנו יודעים שהקטורת עוצרת מגפה? בעזרת השם אנחנו נלמד בפרשת קורח, כאשר החלה המגפה, לקחו את המחתה עם הקטורת ועברו בין המתים ובין החיים, והמגפה נעצרה. מאיפה יש לנו את המידע הזה שקטורת עוצרת מגפה? המידע הזה קיבל משה רבינו, כך אומרת הגמרא,
במסכת שבת, דפים פחת פיתת, אומרת הגמרא, שבשעה שעלה משה למרום, כל אחד מהמלאכים נתן לו מתנה, ואף מלאך המוות נתן לו מתנה. מה הוא נתן לו מתנה? אומרים חז"ל, גילה לו את סוד הקטורת. אז כמו שקטורת עוצרת מגפה, זה הכוח של הקטורת, לעצור מגפה, אותו דבר, יש גם כוח בעניין המחצית השקל לעצור מגפה. אומר הספר סחור המור, לכן הסמיך הכתוב את שני הנושאים האלה ביחד, לחבר אותם ולומר לנו ששני הדברים האלה עוצרים מגפה. ברגע שאתה נותן צדקה, כביכול צדקה תציל ממוות, זה עוצר את המגפה, כמו שקטורת עוצרת מגפה. לכן התורה, אף על פי שיכלה להצמיד את זה לעדנים, והעדנים נמצאים בפרשת תרומה, התורה לא מצמידה את זה לעדנים, אלא מצמידה את זה לקטורת, כדי לומר לך שהקטורת עוצרת מגפה, וזה שאתה נותן מחציות שקל, גם זה עוצר מגפה. עד כאן הדברים להסביר למה מחצית השקל נכנס כאן בפרשה שלנו, בסמיכות לקטורת. הייתי רוצה לשאול שאלה מאוד פשוטה. רש"י הקדוש אומר, למה הקדוש ברוך הוא ציווה למנות אותם? אומר רש"י, משל לרועה, שהיה לו דבר בצון, וציווה ורצה למנות לדעת את מניין הנותרות. ככה מביא רש"י. רש"י משום מה לא מעתיק את המדרש כלשונו. רש"י חתך את המדרש, חתך והביא רק חלק ממנו. מה מביא רש"י? רש"י כותב כך, כפי שהבאנו, המדרש אומר אחרת, משל למלך שהיה לו צון רבות, היה לו הרבה צון, והיה לו רועה שראה את הצון שלו. נכנסו זאבים לטרוף בצון, נכנסו זאבים, וכמובן הם טרפו, הוא לא יודע כמה הם טרפו וכמה הם אכלו, הוא אומר לרועה, תעשה טובה, לך תספור את מניין הנותרות, אני רוצה לדעת כמה נשאר. אז בבקשה ממך, תספור לי את המניין שנשארו. אלה הדברים שאומר המדרש. רבותיי, על פי מה הנמשל? המלך זה הקדוש ברוך הוא, הרועה זה משה רבינו, הצון זה כנסת ישראל, ואתם צוני צון מרעיתי אדם אתם. הזאבים שטרפו זה חטא העגל. והקדוש ברוך הוא אומר, אחרי חטא העגל, בבקשה, אומר למשה רבינו, אני מבקש ממך למנות את בני ישראל. וכאן הבן שואל שאלה מאוד פשוטה, אם הרועה עצמו רוצה למנות, מובן טוב מאוד, משה רבינו רוצה למנות את בני ישראל, זה בסדר גמור, אומר, רוצה למנות, בבקשה. לא הרועה רוצה למנות, מי רוצה למנות? המלך רוצה למנות, הוא רוצה לדעת את מניין הנותרות. המלך צריך למנות? הקדוש ברוך הוא לא יודע את המניין של בני ישראל? הוא צריך שיגידו לו כמה מניין? בעזרת השם אנחנו נקרא בפרשת במדבר, כאשר הקדוש ברוך הוא מצווה את משה רבינו למנות את בני ישראל, ואומר, אך את מטה לוי לא תפקוד בתוך בני ישראל, לא תיסע בתוך בני ישראל. אומר רש"י, למה? כדאי הוא לגיונו של מלך להיות נמנה לבדו. יותר טוב ללגיון של מלך שיהיה נמנה לבד, לא עם כולם ביחד. אומר משה רבינו לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אם אתה אומר לי למנות מבין 20 שנה ומעלה, זה בחורים מבוגרים, אני יכול למנות אותם. אבל אם אתה אומר לי שאת הלוויים מונים מבין חודש ומעלה, חודש ומעלה, איך אני יכול לדעת כמה תינוקות יש לאישה הזאת? ילדה תאומים, ילדה שלישייה, ילדה חמישייה, מאיפה אני יודע? אני אכנס לתוך הבית ואני אעשה חיפוש כמה תינוקות יש בבית? איך אני יכול למנות מבין חודש ומעלה? מה אומר לו הקדוש ברוך הוא? אתה תלך, תעמוד ליד כל אוהל, ואני אגיד לך כמה יש שם. אומר המדרש, מופיע, אמר רבי יהודה ברבי שלום, היה משה הולך ועומד לו על פתח אוהליהם, והשכינה מקדמת ואומרת לו, חמישה תינוקות יש בבית הזה, שמונה תינוקות יש באוהל הזה, עשרה תינוקות יש באוהל הזה. הדאוד הכתיב, ויבקוד אותה משה על פי השם, כשם שהשכינה אומרת לו. הקדוש ברוך הוא אמר לו, כאן יש שמונה תינוקות, כאן עשרה תינוקות. פירוש הדבר, שהקדוש ברוך הוא יודע יש, כמה יש בכל אוהל. אם הקדוש ברוך הוא יודע כמה יש בכל אוהל, בשביל מה משה רבנו צריך ללכת? תביא לו דף מרוכז, תגיד לו, בבקשה, זה הסיכום, אלה התינוקות, בבקשה, מספר, יש 17,263 תינוקות. למה משה רבנו צריך ללכת? פירוש הדבר, הוא צריך ללכת, והקדוש ברוך הוא יגיד לו את המספר. והשאלה שנשאלת היא למה, מה מונח בעניין הזה? שאלה נוספת אני רוצה לשאול, הקדוש ברוך הוא הרואה, הוא המלך שמצווה לספור. כתוב במדרש עצמו שאמר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, מה אתה חושב שאני לא יודע כמה הם? אתה חושב שאני לא יודע כמה הם? בוא אני אגיד לך כמה הם. תראו מה שהקדוש ברוך הוא אומר לו, תספור את מניין הראשי תיבות של שמותיהם ותדע כמה הם. בוא נתן לך גימטריה, תספור, אומר לו הקדוש ברוך הוא, תראו כמה זה יפה. אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, רי של ראובן
200 אלף. שין של שמעון, 300 אלף. כמה הגעת כבר? חצי מיליון. הלאה. יהודה יהודה, יהודה יששכר ויהודה יוסף. כל אחד מהם 10, כמה הגעת? 530. הלאה. נון דה נפתלי, 580. הלאה. זין דה זבולון, 587. דלת דה דן, 591. ג' דה גד, 594. ב' דה בנימין, 596. א' דה אשר, 597. אומר לו הקדוש ברוך הוא למשה, כמה הם יצאו ממצרים? ויסו בני ישראל מרעמסי סוכותה, כ-600,000 איש. כמה מתו בחטא העגל? 3,000. אז כמה נשארו? 597. תספור את הראשי תיבות, יש לך את המניין. איפה זה רשום? כי תישא את ראש בני ישראל, תספור את הראש של בני ישראל. רי של ראובן 200, שין של שמעון 300, נון יש לך כבר, יש לך, תן לך את המספר, לא צריך לספור אותם בכלל. נו, אז אם הקדוש ברוך הוא אומר לו כמה הם, והוא אומר לו את המספר המדויק כמה הם, אז בשביל מה צריך לספור? הוא אומר לו, כי תישא את ראש, רק תסתכל בראש שלהם, ויש לך את המספר, אז בשביל מה לספור אותם? ממה נפשך? אם כביכול המלך לא יודע, תגיד, המלך לא יודע, אומר לו, רואה, תספור. אבל המלך אומר לו כמה יש. אומר, רק תראה את הראשי תיבות, אתה יודע כמה יש. אז בשביל מה לספור? בשביל מה? מה מונח כאן בספירה הזאת? זה הרי פלא מופלא. טוב, זו השאלה שאנחנו רוצים לשאול. שאלה נוספת שאנחנו רוצים לשאול, מה זה כי תישא את ראש? תישא את ראש בפקודיהם זה אותו דבר. כי תישא זה לספור אותם. לפקודיהם זה גם לספור אותם. אז בשביל מה? תספור אותם ותספור אותם. מה מונח כאן בעניין הזה? חוץ מזה, שואל אור החיים הקדוש, למה זה כי תישא את ראש, סופרים רק את הראש? כי תישא את בני ישראל, מה זה, למה זה כי תישא את ראש בני ישראל? מה זה ראש בני ישראל? כי תישא את בני ישראל, מה מונח כאן? טוב, אלה השאלות ששואל אור החיים הקדוש בתחילת הפרשה. אומר אור החיים הקדוש דבר נפלא, כי תישא זה לא עניין של המניין, תישא הכוונה לרומם להם את הראש. לרומם את הראש, כמו שנאמר אצל שר המשקים, בעוד שלושה ימים יישא פרו את ראשך מעליך. יישא פרו את ראשך. מה זה יישא פרו את ראשך? ירומם לך את הראש. למה? כי כל הזמן שישב שר המשקים ישב בכלא, אז הוא היה עם ראש כפוף. עכשיו, ברגע שהוא יוציא אותך ויחזיר אותך לתפקיד, הוא ירומם לך את הראש. יישא פרו את ראשך. יישא פרו את ראשך, ירומם לך את הראש. אומר אור החיים הקדוש, כי תישא את ראש, אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, עליך לרומם את הראש של בני ישראל, לרומם אותם. למה צריכים לרומם אותם? אומר אור החיים הקדוש, כי אדם שחוטא, ראשו כפוף. אדם חוטא, הולך עם הראש למטה. מאיפה אתה לומד את זה? אומר אור החיים הקדוש, כתוב במדרש רבה, בראשית רבה, פרשה י' ב', חז"ל אומרים על הפסוק, כי ביה השם צור עולמים, אומרים חז"ל שהעולם הזה והעולם הבא נבראו בשתי אותיות. עולם הבא נברא ביוד, עולם הבא הזה נברא בהי, שנאמר אלה תולדות השמיים והארץ בהי ברם, אל תקרי בהי ברם אלא בהי ברם, גמרא גם במסכת מנחות. אז הקדוש ברוך הוא ברא את העולם ביוד והי, עולם הבא נברא ביוד. יוד, אומר המדרש, דע לך, היוד היא כפופה, היוד היא כפופה, יש לך יוד מקופפת. לומר לך שהרשעים כשיגיעו לעולם הבא יהיה ראשם כפוף, רשע שעולה למעלה הראש שלו יהיה כפוף, פירוש הדבר שבעל עבירה הראש שלו כפוף, זה מה שכתוב במדרש. אומר על זה השפת אמת, שמעתי מאדוני אבי זקני בעל החידושי הרים, שכתוב בחז"ל שאדם שעובר עבירה הוא עובר עושה מעשה בהמה, כך כתוב, הרי כתוב שאישה שסתתה מביאה קורבן, מהו הקורבן? הקורבן היא מביאה שעורים, למה? אומרים חז"ל, היא עשתה מעשה בהמה, לכן מאכלה, מאכל בהמה, כך אומרת הגמרא. אמר החידושי הרים לשפת אמת, דע לך, שברגע שהאדם חוטא הוא כמו בהמה, ובהמה הולכת עם הראש למטה, כידוע לכולם. בן אדם, כך אומרת הגמרא במסכת חגיגה, בשלושה דברים אנחנו דומים למלאכים. במה אנחנו דומים למלאכים? אומרת הגמרא בחגיגה, אחד הדברים שאנחנו הולכים כמלאכים, הולכים בקומה זקופה, הולכים בראש זקוף, והמלאכים הולכים בראש זקוף. פירוש הדבר, ברגע שהאדם חוטא, הראש שלו יורד למטה, הראש שלו כפוף. לכן זאת הסיבה שהקדוש ברוך הוא אומר, כי תישא את ראש, צריכים לרומם להם את הראש. למה? כי הראש שלהם אחרי חטא העגל, הראש שלהם נכפף, הראש שלהם היה למטה נמוך, לכן צריכים להמרים להם את הראש. ככה אומר אור החיים הקדוש בתחילת הפרשה. למה תחילה במועדים, אומרים ועשיינו?
ועשיינו, נכון, בהחלט. ברוך אתה אדוננו, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה מדברו. ממש זה נכון, כיוון שכולנו בעלי עבירה. אבל אחרי חטא העגל, הקדוש ברוך הוא רצה לרומם אותנו. יש עניין שכשבן אדם בעל חטא, הוא צריך להכיר בחטא שלו. אם הוא מכיר בחטא, אז הוא לבד מכופף את עצמו. אם בן אדם הולך וראשו כפוף, אומר, אם אתה מכופף, אתה כבר יכול להרים. אם אתה מכיר בחטא שלך, אתה כבר יכול להרים. טוב, עם אלה הדברים, אני רוצה לעמוד על עוד שאלה אחת. הקדוש ברוך הוא כאן אומר למנות את בני ישראל, ומונים אותם באמצעות מחצית השקל. רציתי לשאול שאלה מאוד פשוטה את הציבור היקר, שאלה פשוטה, כמה פעמים מנו את בני ישראל מהרגע שהם ירדו למצרים ועד סוף תקופת בית שני? כמה פעמים נבנו בני ישראל? הלו? מה מה? כמה? ארבע. יש עוד אופציה? ב-70 נפש ירדו אבותינו מצרימה. אה? ומספר הנפש הבא, מצרימה 70. אחד, עם ישראל פרשת בו. ובני ישראל נסו מרעמסי סוכותה, כמה היו? כ-600,000 רגלי. עכשיו מנו אותם אחרי חטא העגל, מנו אותם עוד פעם. נכון? יופי. בפרשת פנחס מונים אותם עוד פעם, נכון? החומש הזה נקרא חומש הפקודים. למה חומש הפקודים? כי מופיעים שם פעמיים פקידות, אחד באחד לחודש השני, והפעם השנייה שמשה רבינו מעביר את ההנהגה ליהושע בן נון, לפני שהולכים לחלק את הארץ, הוא מונה אותם עוד פעם. אומרים חז"ל, משל לרועה שמעביר את הצאן למישהו אחר, הוא נותן לו איזה מסודר, אומר לו כמה הוא מקבל. חוץ מזה, שאול מנה אותם פעמיים. וכמה שאול מנה אותם? פעם אחת הוא מנה אותם בתלאים, ופעם אחת הוא מנה אותם במה? במה? בבזק כתוב, נכון? בבזק, חרס, אבנים, מחלוקת בחז"ל אם זה היה חרס, זה נקרא בבזק. אני רואה כבר אז היה בזק עניין של מונים, היה שם הרבה עניינים של מונים היה שם. טוב, בכל אופן בזק כבר אז היה פרוצדורה. מה שנוגע אלינו, הוא מנה אותם פעמיים. דוד המלך מנה אותם פעם אחת והייתה מגפה, מתו 70,000. כתוב שבימי עזרא מנו אותם. אומר המדרש, מהפעם הראשונה שהקדוש ברוך הוא ספר אותם מ-70 נפש ועד סוף תקופת עזרא, מנו את עם ישראל 10 פעמים. 10 פעמים. באף אחד מהפעמים לא מנו אותם באמצעות מחצית השקל. אף פעם לא מנו אותם מחצית השקל. מנו אותם עם כבשים, מנו אותם עם אבנים, מנו אותם עם חרסים, מנו אותם עם פקקים, עם מה שאתה רוצה. הפעם האחת והיחידה שהקדוש ברוך הוא מצווה למנות אותם במניין כזה של מחצית השקל הוא כאן בפרשה. והשאלה היא למה? למה כאן הקדוש ברוך הוא ציווה למנות אותם במחצית השקל? מה מונח בזה? השאלה היא קצת יותר קשה, בגלל שאם אתה אומר ונתנו איש כופר נפשו, בגלל שהם צריכים כופר נפש, כופר נפש היה צריך להיות שקל. למה כופר נפש צריך להיות שקל? כי שקל זה בגימטריה 430 ונפש בגימטריה 430. אז אם אתה רוצה שזה יהיה כופר נפש, אז זה צריך להיות בגימטריה של נפש. אם זה בגימטריה של נפש, כמה צריך לתת? שקל שלם. והתורה אומרת נותנים רק מחצית השקל. והשאלה, למה מחצית השקל? שאלה נוספת אנחנו רוצים לשאול, למה כאן התורה אומרת העשיר לא ירבה והדל לא ימית? כשהקדוש ברוך הוא, ששאול רצה למנות את עם ישראל והוא מנה אותם בתלאים, הוא אמר העשיר והעני יביאו אותם כבשים, כשהוא ספר אותם באבנים הוא אמר כל אחד מביא אבן אותו גודל, הוא אמר כל אחד שם אבן, אחד שמצא אבן של אגרוף הביא אגרוף, אחד שמצא אבן חצץ מביא חצץ, כל אחד הביא משהו, אף אחד לא משנה לו הגודל. כאן בציווי הזה של מחצית השקל מצווה הקדוש ברוך הוא דווקא להביא מחצית, והשאלה היא למה, מה מונח כאן בעניין הזה של המחצית? העשיר לא ירבה והדל לא ימית. הבאר משה מאוז'רוב שואל הרבה יותר חזק, שואל הבאר משה מאוז'רוב, אומר אני לא מבין, אני לא מבין דבר אחד, ידוע שבקורבנות קורבן אני ישנם כמה שלבים בקורבן אני, יש קורבן של דלות ויש קורבן של דלי דלות, יש כמה שלבים בעני, קורבן יולדת, קורבן עולה ויורד, אתה רואה שיש שלבים בעני, זה לא כולם אותו קורבן,
למה אני כאן מביא מחצית השקל, לא נותנים לו שום אופציה, לא תשלומים לו שום דבר. מחצית השקל, הוא צריך לשבור את הראש שלו להציג מחצית השקל. שואל הבאר משה מאושרוב, גם בקורבנות של עניים אתה מוצא הבדל בין דלות לדלי דלות. למה כאן הקדוש הוא אומר, העשיר והעניים שווים, מה מונח בזה? שאלה נוספת שאנחנו רוצים לשאול במקבץ הזה, כתוב בתורה, זה ייתנו. ידוע לכולם שכל מקום שכתוב זה, זה מורה באצבע. אותו דבר נאמר, החודש הזה לכם ראש חודשים, הורה באצבע. אותו דבר קראנו פרשת תרומה, וזה מעשה המנורה, הורה באצבע. גם כאן, משה רבינו לא ידע מה זה מחצית השקל, אומר רש"י שהקדוש הוא הראה לו מטבע של אש. כתוב בירושלמי, ואותו דבר במדרש תנחומה, שהקדוש הוא הוציא לו מטבע של אש מתחת כיסא הכבוד, כך כתוב בירושלמי. ואנחנו רוצים לדעת מה הסוד של זה, מה מונח בזה. אמנם אנחנו כבר היום נמצאים מוצאי פורים, יום חמישי בערב, בירושלים עכשיו פורים, בטבריה פורים, בכל המקומות שמוקפות חומה, שם אנחנו עדיין, יש לנו יום נוסף בסייעתא דשמיא. ידועה הגמרא במסכת מגילה, אמר ריש לקיש, גלוי וידוע לפני מי שאמר והיה עולם, שעתיד המן לשקול שקלים על ישראל. לפיכך עידים שקליהם לשקליו, וזה היינו דתנן, באחד באדר משמיעים על השקלים ועל הכליים. פירוש הדבר, שהקדוש ברוך הוא ידע שהמן ישקול שקלים על ישראל, לכן הוא ציווה להקדים ולהביא שקלים, והשאלה היא, מה הכוח שזה בהקדמת השקלים, מה מונח בזה? בא אלשיך הקדוש ושואל שאלה מאוד מאוד יפה, באמת שאלה מבריקה. שואל אלשיך הקדוש, אני לא מבין, בתורה כתוב ונתנו איש כופר נפשו, סימן שהאנשים האלה שנותרו צריכים להביא כופר. שואל אלשיך הקדוש, על מה כופר? כתוב בתורה, בהמשך בפרק ל"ב, אולי נקרא את הפסוק בפנים, בפרק ל"ב פסוק חף, אומרת התורה, ויקח את העגל אשר עשו, ויסחוף באש, ויתחן עד אשר דק, ויזר על פני המים, וישק את בני ישראל. כותב כאן רש"י במקום. אומר רש"י, וישק את בני ישראל, נתכוון לבודקם כסוטות. אומר רש"י, הוא בדק אותם כמו סוטות. מי שלומד דף היומי עבודה זרה, למדו את זה לא מזמן בדף היומי. הוא בדק אותם כסוטות. ואומר כאן רש"י, הוא בדק אותם כסודות, ושלושה מיטות נידונו שם. היה שם שלושה סוגי מיטות. יש בעדים, אם יש עדים והתראה, נידון האדם בסייף. כמשפט אנשי עיר הנידחת. עדים בלא התראה, במגפה, שנאמר ויגוף השם את העם. לא עדים ולא התראה, בהדרוקן, שבדקו המים וצבו בתניהם. אומר כאן רש"י, הקדוש ברוך הוא נתן כאן שלושה סוגים, או סייף, אלה שהיה עדים והתראה, אם לא היה עדים והתראה במגפה, והשאר מתו, בהדרוקן שתו מן המים. פירוש הדבר, שמשה רבינו נתן לכל אחד מישראל כוס, בכוס הזה היה מהאפר של העגל, ושתו את זה. אז כל אחד נבדק. אם חס וחלילה היה מישהו שהיה לו משהו מחטא העגל, הוא כבר מת, נכון? בדק אותם. אז אם נבדקו אנשים, בדקו אותם, שתו את המים האלה ונבדקו, ולא קרה להם שום דבר, סימן שמה? סימן שאנשים האלה לא חטאו בעגל. אם הם לא חטאו בעגל, למה הם צריכים להביא כופר נפש? אם בדקו אותם באמצעות המים, והמים מצאו שהם לא חטאו, אז מה התורה אומרת לנו? ונתנו איש כופר נפשו. על מה כופר נפשו? על מה כופר נפש? הם לא חטאו, אמרת, בדקו המים, בדקו אותם. על מה כופר נפש? מה מונח כאן? אלה הדברים שואל אלשיך הקדוש. אומר אלשיך הקדוש תשובה. אני אקרא את הדברים שלו בפנים, דבר נפלא. שאף אלו שנותרו בחיים היו זקוקים לכפר על נפשם, וזאת עד שרפו ידיהם מלמחות באלה אשר עשו את העגל. ועל כן, לאחר שבני ישראל שבו בתשובה והסיר השם יתברך מעליהם את חרון אפו, הוא בא לזכותם בתיקון הנכון שתמורת זאת, שעל ידי העגל גרמו לסילוק השכינה מארץ, התנאי ייתנו כסף מחצית השקל, כופר נפשם לעשות בהם את אדני המשכן, שהם היסודות והבתים לקרשים, דהיינו שכופר נפש זה יהיה יסוד למשכן ולשרת השכינה שבו, ומשארית הכסף שהצטבר מכספי מחצית השקל, שהביאו כופר לנפשם, עשו את בבי העמודים המחזיקים ומקיימים את עמודי החצר. אומר אלשיך הקדוש, אתה יודע על מה הם צריכים להביא כופר נפש? הכופר נפש שהם צריכים להביא נועד למטרה אחת. למה? מה המטרה? היות והם לא מיחו, ואחד שלא ממחה,
האבון נחשב עליו, כמו שאנחנו מכירים, כמה וכמה גמרות, אומרת הגמרא, שפרתו של שכנתו יצא עם רצועה שבין קרניה, ואף על פי מחשיבים שפרתו יצא, למה? אומרת הגמרא, משום שלא מיכה. פירוש הדבר שאדם לא מוחה, נחשב העבירה עליו, לכן הוא היה צריך גם כן להביא כפרה. אלה הדברים שאומר האלשיך הקדוש, שלכן הצטבו עם ישראל להביא כופר נפש, מתוך שהם היו שם ולא מיכו, מעלה עליו הכתוב, כאילו הם חטו. עד כאן דברי האלשיך בקטע שנוגע אלינו. ממשיך האלשיך הקדוש ואומר דבר נפלא. בחזל, בשמות רבה פרשה נון א', אומרים חזל, אמר רבי שמעון ברבי ישמעאל, בפרשת פקודי אומרת התורה, אלה פקודי המשכן, משכן העדות. שואלים חזל, למה פעמיים משכן? ולמה נאמר משכן העדות? למה נקרא המשכן הזה משכן העדות? אומר המדרש, אמר רבי שמעון לרבי ישמעאל, עדות היא לכל באי עולם שנתרצה הקדוש ברוך הוא לישראל ומחל להם על חטא העגל. לכן זה נקרא משכן העדות. מה העדות? אומר המדרש, אמר רבי יצחק, משל למה הדבר דומה? משל לעד מלך שנשא אישה וחיבבה יותר מדי. משל למלך שלקח אישה וחיבב אותה יותר מדי. כעס עליה לימים. והניחה, כעס עליה ועזב את הבית. היו אומרים לשכנותיה, תדעי לך, אינו חוזר אלייך עוד. המלך עזב את הבית, הוא בחיים לא יחזור אלייך. אין סיכוי שהמלך חוזר. לימים, חלף זמן, אמר המלך, כבדי פלטרין שלי, תכיני את הבית, אני חוזר בחזרה. שביום פלוני אני חוזר הביתה. כיוון שהגיע יום פלוני, בא המלך אצלה ונתרצה לה, ונכנס לפלטין ואכל ושתה עמה, ולא היו שכנותיה מאמינות, מה, הוא חזר הביתה? לא יכול להיות דבר כזה. אלא כיוון שהיו מריחות ריח בסמים, באותה שעה ידעו שנתרצה לה המלך, עד כאן דברי המדרש. כך אומר המדרש, מה הנמשל? כך הקדוש ברוך הוא חיבב את ישראל, והביאם לפני הר סיני ונתן להם את התורה, וקראן ממלכת כהנים וגוי קדוש, אחר 40 יום חטאו. אותה שעה אמרו עובדי כוכבים, אינו מתרצה להם עוד, הקדוש ברוך הוא יותר לא ימחה להם, שנאמר, אמרו בגויים, לא יוסיפו לגור, כיוון שהלך משה לבקש רחמים עליהם, מיד סלח להם הקדוש ברוך הוא שנאמר, ויאמר השם סלחתי כדבריך, אמר משה ריבונו של עולם, הריני מפויס שקיבלת לישראל, אלא הודיע לעיני כל האומות, שאין בלבך עליהם, תודיע בבקשה לעיני כל האומות, שאתה לא כועס עליהם, אמר הקדוש ברוך הוא למשה, חייך, אני משרה שכינתי בתוכם, שנאמר, ועשו לי מקדש, ומכירין שמחלתי להם, לכך נאמר, משכן העדות, עדותי לישראל, שמחל הקדוש ברוך הוא לישראל על חטא העגל. פירוש דבר, לכן זה נקרא משכן העדות. אומר האלשיך הקדוש דבר נפלא ביותר, דע לך, שהריבוי הכי גדול שיש בהשראת השכינה, אור החיים הקדוש כותב, שהשראת השכינה מחולק לסיווגים, בשלושה יש השראת שכינה, בעשרה יש השראת שכינה, במאה השראת שכינה, באלף השראת שכינה, בעשרת אלפים, 22,000 זה אצל הלוויים, המקסימום, מה שנקרא הטופ של השראת השכינה, זה ב-60 ריבו. 60 ריבו אנשים זה המקסימום של השראת השכינה, כך כתוב. ולכן המדרש אומר בבראשית רבה, אומר המדרש, שאם היה חסר אחד מ-60 ריבו, התורה לא הייתה ניתנת. ולכן כשעם ישראל יצאו ממצרים, כמה הם יצאו? יצאו כ-600,000. אומרים, מה זה כ-600,000? 600,000. מה זה כ-600,000? אומרים חז"ל, היה חסר אחד ל-600,000. מי ישלים אותו? כתוב בחז"ל בפסיקתא, אמר הקדוש ברוך הוא, אני משלים. אני משלים ל-600,000. פירוש דבר, המניין של עם ישראל זה המניין 600,000. הזכרנו פעם מה שאומר רבי צדוק, שהמניין הוא במניין של גביע, ג' אבות, י' שבטים, ואחרי זה 70 נפש. משם ואילך המקסימום של עם ישראל זה 60 ריבו, גם אם בעזרת השם יהיו כחול אשר אספת הים, שורשי הנשמות הם תמיד 60 ריבו. כך כתוב באור החיים הקדוש, כך מביא גם האלשיך, כולם הולכים באותו קו, ולכן אומרת הגמרא, מסכת ברכות דף נ"ח, אומרת הגמרא, הרואה 60 ריבו מישראל, מברך ברוך חכם הרזים, ואם הוא רואה 2.5 מיליון, אותה ברכה, ברוך חכם הרזים, למה? כי המספר של בני ישראל זה תמיד 60 ריבו עצים, מזה יוצאים ענפים ומסתרגים, כמה שיותר, האילן מסתרג למעלה, אבל שורשי הנשמות זה 60 אלף.
אומר אם ככה, אומר האלשיך הקדוש, ברגע שהקדוש ברוך הוא הוציא את עם ישראל ממצרים, היו 60 ריבו. וחזל במדרש אומרים, שאם היה חסר אחד מ-60 ריבו, התורה לא הייתה ניתנת. אז צריך 60 ריבו כשנתן תורה. אומר האלשיך, ברגע שראו שמתו, הם לא ידעו כמה מתו. אם מתו, פירוש דבר שהסתלקו, כי מתי יצאו ממצרים, היו 60 ריבו. כמה זמן עברו? מהרגע שיצאו ממצרים עד שעשו את העגל, 90 יום. 90 יום. היה כזה מגפה, אמרו אם ככה אנחנו פחותים מ-60 ריבו. אם אנחנו פחותים מ-60 ריבו, אז מה קרה? אז הם כבר השראת שכינה, אז השכינה השתלקה. אם השכינה השתלקה, אנחנו כבר לא באותו מעמד שהיינו קודם. אם אנחנו כבר לא באותו מעמד שהיינו קודם, שהשכינה השתלקה, זה גרם לעם ישראל, אומר אלשיך הקדוש, להוריד את הראש. למה להוריד את הראש? כיוון שעם ישראל היה בכפיפות קומה, עד עכשיו הקדוש ברוך הוא שרה בינינו, הייתה עלינו השראת שכינה, עכשיו השכינה הסתלקה, עם ישראל קיבל כפיפות קומה. אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, וזה מה שהמשל אומר, משל למלך שהיה לו צאן רבות, היה למלך הרבה צאן, והיה נכנסו זאבים לטרוף בצאן, זה חטא העגל, היה זאבים לטרוף את הצאן, אמר המלך לרועה, בבקשה תמנה את מניין הנותרות, לא שהמלך לא יודע, המלך יודע את מניין הנותרות. המלך לא צריך את המספר, הבאנו קודם. שהמלך אומר לו, אני יודע, קח את רי של ראובן, זה 200 אלף ושין של שמעון, זה יש לך 300,550, ונון של נפתלי, זה כבר 550, אני יודע לבד. למה הקדוש ברוך הוא אומר למנות? אומר האלשיך הקדוש, שא את ראש, תרומם להם את הראש, למה? כי אם עכשיו אתם תספרו את עם ישראל, מתי ספרו אותם? אומר הספר עץ יוסף למחרת, ושמשה רבינו ירד ביום הכיפורים, ושם הקדוש ברוך הוא ציווה אותו לעשות משכן, אז הוא אמר לו למנות את בני ישראל ביום הכיפורים. כמה זמן כבר חלף מהחטא הקודם עד עכשיו? מהרגע שיצאו ממצרים ועד יום כיפור, כבר חלפו כבר יותר משבעה חודשים. בינתיים אומר האלשיך הקדוש, היו הרבה שהיו בני 19 והגיעו ל-20, אז למרות שמתו 3,000, אבל במניין הזה שמנו אותם באחד, לחודש השני, בשנה השנית לצאתה מארץ מצרים, כבר התרבו עם ישראל יותר מ-60 ריבו. באותו רגע שהם התרבו יותר מ-60 ריבו, אז עם ישראל חזר לו בחזרה רמת הראש. כי למה הם נפל להם הראש? אומר האלשיך הקדוש, נפילת הראש הייתה בגלל מה? כי הם ראו שהם פחות מ-60 ריבו. אם הם פחות מ-60 ריבו, אז אין עליהם השראת שכינה. אומר הקדוש ברוך הוא, אני יודע את המספר, אבל שא את ראש בני ישראל, תרים להם את הראש. למה הראש שלהם כפוף? אומר האלשיך הקדוש, כי הם חושבים שהם פחות מ-60 ריבו. אם אתה תמנע אותם, אתה תמנע אותם, ותראה שהמספר, אני יודע את המספר, אני לא צריך את זה, אבל אם אתה תמנע אותם, אתה תרומם להם את הראש. במה תרומם את הראש? שיראו שהמספר שלהם יותר מ-60 ריבו, ויש עליהם השראת השכינה, והשראת השכינה הזאת תביא עליהם בחזרה שמחה, שיבינו שברוך השם, יש עליהם השראת שכינה. עד כאן דברים הנפלאים. שכותב הספר אלשיך הקדוש כאן בפרשת השבוע שלנו בהתחלה בהרחבה גדולה. בא אלשיך הקדוש ושואל שאלה, אמרנו שכולם מונים את בני ישראל, 10 פעמים מנו אותם, 10 פעמים מנו אותם, אף פעם לא מנו אותם בשקלים, מנו אותם בבזק, מנו אותם בתלעים, מנו אותם באמצעים אחרים. פעם אחת אנחנו מוצאים שהתורה כותבת למנות אותם באמצעות מחצית השקל. והשאלה היא למה? למה הקדוש ברוך הוא מצווה למנות אותם באמצעות מחצית השקל? שאלת האלשיך הקדוש, אם אתה רואה שעשר פעמים מנו אותם, ומנו אותם עם כבשים, ומנו אותם עם חרסים, ומנו אותם עם אבנים, למה כאן התורה מצווה שקלים? אמרנו כופר נפש, כופר נפש מובן, אם היו כל אחד מביא שקל. למה שקל? כי שקל כל אחד זה נפש, כמו שאומר בעל הטור. אם הבנתי, למה הקדוש ברוך אומר, כאן כל אחד ייתן חצי שקל. מה אכפת לך שייתן שקל? מה אכפת לך שהעשיר ייתן 100 שקל? מה אכפת לך? האם זה כופר נפש? כל אחד יעריך כמה הנפש שלו שווה, ולפי זה הוא ייתן. אומר האלשיך הקדוש, כתוב בירושלמי, ואותו דבר בפסיקתא, ונתנו איש כופר נפשו מחצית השקל. למה? לפי שעשו את העגל במחצית היום, לכן יביאו מחצית השקל. למה? שנאמר, ואי כי בושש משה לרדת מנהר, בושש זה בא 6 שעות, חלפו 6 שעות, ואז עשו את העגל, לפי שעשו את העגל בשש שעות, לכן יביאו מחצית השקל. תירוץ נוסף אומר הירושלמי, לפי שנאמר על השקל שהוא 20 גרה, 20 גרה השקל, אז מחצית השקל כמה זה? 10 גרה,
ולפי שחטאו בעגל עברו על עשרת הדיברות, ולפי שעברו על עשרת הדיברות, לכן יביאו מחצית השקל, ומחצית השקל זה 10 גרה. אלה שני התירוצים שאומר הירושלמי בקשר לחטא הזה של חטא העגל. בא הגאון רבי חיים קניבסקי בספרו טעמא דקרא, ואומר דבר נפלא. כתוב שאהרון הכהן ציווה על האנשים להביא זהב. אומרת התורה בפרק ל"ב פסוק ב', והתפרקו כל העם את נזמי הזהב אשר באוזניהם. כולם הורידו את הנזמים. כמה שוקל נזם? נזם, מה משקלו של נזם? אומר רבי חיים קניבסקי, בוא נקרא איפה פעם ראשונה מופיע נזם. איפה מופיע פעם ראשונה נזם? פרשת חיי שרה, בשעה שאליעזר בא לקחת את רבקה, מה הוא אומר לה? ועשים הנזם על הפה והצמידים על ידיה. מה היה המשקל של הנזם? בקע משקלו, התמידים היה 10 זהב משקלם, הנזם היה בקע משקלו, כמה זה בקע? אומרת התורה, בקע לגולגולת מחצית השקל, אז מחצית השקל זה בקע, וכאן אומר משה רבינו, אומר אהרון הכהן, בבקשה תביאו את הנזמים אשר באוזני נשכם בניכם ובנותיכם ואביאו אליי, אז כמה זה נזם? נזם זה מחצית השקל. אומר רבי חיים קניבסקי, לכן, היות והם הביאו נזמים כדי לחטוא בעגל, לכן יביאו מחצית השקל לכפרה. נזם תמורת נזם. כך כותב רבי חיים קניבסקי, אמנם זה לא בדיוק, כי הנזם שהם הביאו היה מזהב, ומחצית השקל זה מחצית השקל של כסף, אבל הרעיון של בקע הוא בשני הדברים האלה מתחבר ביחד. עד כאן הדברים של רבי חיים קניבסקי. אנחנו רוצים ללכת לביאור נוסף, שמופיע באלשך הקדוש, דבר נפלא. הבנו שאלשך הקדוש כותב שמה שעם ישראל יסתחו כפרה, על מה הם יסתחו כפרה? על מה שהם לא מיחו, לא מיחו, אמרנו מה? רבדקו אותם, אמרנו, הרגו אותם בסי, והרגו אותם באמצעות מגפה, והרגו אותם על ידי מים, אז מה צריך להביא כופר נפש? אומר האלשך הקדוש על זה שלא מיחו. אם על זה שלא מיחו, אומר אם ככה, זה מראה לך שעם ישראל ערבים זה לזה. אם הם ערבים זה לזה, אומר האלשך הקדוש, אתה צריך לקחת 2 מחציות שקל ולחבר אותם לשקל שלם. לומר לך שרק כמו שכותב רבי שלמה אל קבץ, רק בשעה שאתה מתחבר עם השני, אתה נעשה שקל שלם. בא הבינה לעתים רב עזר יפג'ו ואומר דבר נפלא. האדם מורכב משני חלקים. גוף ונשמה. ברגע שבן אדם חושב לעשות עבירה ומוציא אותה לביצוע, יש כאן 2 חלקים באדם שעשו את הפעולה הזאת. הגוף והנשמה, 2 חלקים שעשו את אותו פעולה. אבל כשבן אדם רק חשב על העבירה ולא ביצע אותה בפועל, רק חשב על העבירה. אם הוא רק חשב ולא ביצע אותה בפועל, אז העבירה היא רק חלק הנשמה בלי הגוף. הגוף לא עשה מעשה בידיים. כשבן אדם חושב לגנוב, הוא חושב לדבר לשון הרע ומדבר לשון הרע, אז הוא חשב ועשה. כאשר בן אדם רק חשב ולא עשה, אז החלקי כזה הוא רק חלק של הנשמה, בלי החלק של הגוף. אומר רב עזר יפג'ו, כאן עם ישראל לא חטא בפועל, מה הם עשו? הם לא מיחו, אז רק החלק הנשמה היה כאן בחטא. ויות ורק החלק של הנשמה, לכן מביאים רק מחצית השקל. כך אומר רב עזר יפג'ו להסביר את הדברים. בא אור החיים הקדוש ומסביר למה מחצית השקל. כותב אור החיים הקדוש תשובה משלו בפרשת השבוע, למה נסתבינו להביא מחצית השקל. נקרא את הדברים שלו בפנים, דברים מאוד יפים. אומר אור החיים הקדוש, נקרא את הלשון שלו בפנים. וכבר כתבנו בכמה וכמה מקומות, כי שכינתו התברך שהיא מתחינת כיסא הכבוד, על ידי מעשה בני ישראל יסובבו הפרדתם, והוא אומרו, בפישוכם שולחה עמכם, גם אומרו, ונרגן מפריד אלוף. אומר אור החיים הקדוש, ועל ידי מעשה העגל, שהוא כנגד כל התורה כולה, יסובבו הפרדת השכינה בשורשי בחינת כל נשמות ישראל. לזה ציווה השם, שיתנו מחצית השקל, שהוא סימן למה שהפרידו הם במעשיהם, לשוב ליחדם יחד. ולהכרת הדבר הראו כמין מטבע של אש מתחת כיסא הכבוד, כי שם בחינת שורשי נשמות בני ישראל. ואמר לו, זה יתנו, פירוש, יחזור לתת עוד מחצית השקל שהפריד, והוא, זה, והוא,
והוא זה יסוד וסוד הדבר. אומר אור החיים הקדוש, ברגע שבן אדם חוטא, הוא מפריד את עצמו מהקדוש ברוך הוא. אם הוא מפריד את עצמו, את הנשמה שלו הרי חצובה מכיסא הכבוד, ברגע שהוא חוטא, הוא מפריד את עצמו מהשכינה, לכן אומר הקדוש ברוך הוא, אתה תביא חצי שקל, ביחד איתי זה יתחבר, ולכן השקל הזה מכיסא הכבוד, שמחברים אותו ביחד עם הקדוש ברוך הוא להיות אחד. בא הספר על שך הקדוש ואומר דבר נוסף, כתוב בפסוק, ואישה בכל אלה לא מצאתי, אף אישה לא חטא בחטא העגל. אומרת התורה, מתי אדם נקרא אדם מושלם? כשיש לו אישה, כך אדם נקרא מושלם. ברגע שבן אדם נשוי, אז יש לו השלמה, הוא מחובר עם האישה, ולכן כתוב, ויקרא את שמם אדם. מתי הוא נקרא שמם אדם? ברגע שאדם נעשה מחובר, אז הוא נעשה אדם, כי חצי הוא לא נחשב אדם. כתוב בחז"ל, אנשים לא חטאו בחטא העגל. הגברים לקחו בכוח את הנזמים מאוזניהם, אנשים לא רצו, ואישה בכל אלה לא מצאתי, אומר שלמה המלך. אם ככה יוצא שרק חצי מהגוף של האדם חטא, איזה חצי? רק הגברים, נשים לא חטאו, לכן יביאו מחצית השקל. אלה הדברים שאומר הספר על שך הקדוש, תשובה נפלאה. בא הכתב סופר ואומר תשובה נוספת, מדוע רק מחצית השקל? אומר הכתב סופר, תדע לך, כמו שאור החיים הקדוש אומר, שברגע שאדם חוטא, אז הוא מפריד את עצמו מהקדוש ברוך הוא, מפריד את עצמו מהקדוש ברוך הוא, מפריד את עצמו מכיסא הכבוד. אומר הכתב סופר, אדם שעושה תשובה עושה רק חצי פעולה. למה רק חצי פעולה? כי הקדוש ברוך הוא עכשיו צריך למחול לך את החטאים. אתה עשית תשובה, אבל הקדוש ברוך הוא צריך לעשות את החלק שלו. ולכן אם אדם אלמלא שהקדוש ברוך הוא עוזרו, בלי שיש לך סייעתא דשמיא, אתה לא יכול להתגבר על זה. אז כוח התשובה, ברגע שאתה חוזר בתשובה, הוא לא נעשה מושלם, אלא כאשר הקדוש ברוך הוא מוחל לך על העוון. אז חצי עבודה, אומר הכתב סופר, זה הקדוש ברוך הוא, וחצי עבודה זה שלך. ברגע שאתה עושה את התשובה, אז התשובה שלך מגיעה עד כיסא הכבוד, ולכן אומרת הגמרא שהקדוש ברוך הוא הוציא לו מטבע מאיפה? מתחת כיסא הכבוד. למה מתחת כיסא הכבוד? כדי להראות לו שמה שגדולה תשובה שמגעת עד כיסא הכבוד. אם אתה תעשה תשובה כדבעי, התשובה שלך תהיה כהוגן. אומר הקדוש ברוך הוא, אני אעשה את החצי השני, אני אקבל אותך בתשובה. אלה הדברים שאומר הכתב סופר. אני רוצה ללכת לעוד תשובה אחת, ובזה נסיים להיום. מוצאי פורים בסייעתא דשמיא, נעשה שיעור קצת יותר קצר. הבאר משה מאוז'רוב, יש לו מאמר מאוד ארוך, מאוד מבוסס על עניין מחצית השקל, כותב הבאר משה מאוז'רוב דבר נפלא. הוא שאל שאלה, למה אין לך אצל העני דלות ודלי דלות? למה העני צריך לתת בדיוק מחצית השקל? מהי צורת החלוקה של מחצית השקל? אומר הבאר משה מאוז'רוב, חז"ל, במדרש בשמות רבה פרשה למד א', אומרים חז"ל דמך, שכל העולם נעשה בצורה כזאת שאחד נזקק לשני. אני אקריא לכם בדברי המדרש מבלי להתעכב בו יתר על המידה עכשיו. אומר המדרש, שמות רבה פרשה למד א', בואו ראה, כל בריאותיו של הקדוש ברוך הוא לובים זה מזה. כל הבריאות של הקדוש ברוך הוא אחד לובה מן השני. היום לובה מן הלילה, הלילה מן היום, הלבנה לובה מן הכוכבים, הכוכבים מן הלבנה, האור לובה מן השמש, והשמש מן האור, והחוכמה מן הבינה, והבינה מן החוכמה, השמיים לובים מן הארץ, והארץ מן השמיים, וההמשך הוא, החסד לובה מן הצדקה, והצדקה לובה מן החסד, התורה לובה מן המצוות, וממילא הוא אומר, והמצוות, החסד, אמרנו, החסד לובה מן הצדקה, והצדקה מן החסד, התורה לובה מן המצוות, והמצוות לובדים את התורה, לובים מהתורה. הכל משלים את אחד את השני. איך זה, מה זה, זה צריך ללמוד את המדרש בפנים, לא זה הזמן. מה הוא רוצה להוציא מהרעיון הזה? אומר הספר באר משה, וכבר דיברנו על זה פעם בהרחבה, לא דרך הספר הזה, אלא דרך ספר אחר, דרך הסבא מכלם, והסבא מסלובודקה, כל המלאכים בסגנון אחד נתנבו. הקדוש ברוך הוא יצר את הבריאה בצורה כזאת שאדם לא יכול להסתדר בלי הזולת. השמש לא יכולה להסתדר, הארץ לא יכולה להסתדר בלי השמש. אם אין לה אור למטה, אז אין אור. אם אין אור, אז אין לא מבשיל האוכל. לא מבשיל האוכל, אין לך מה לאכול. השמיים לא מסתדרים בלי הארץ, למה? כי השמיים אין להם מים להוריד. מאיפה הם לוקחים את המים? העננים יורדים לפה, לוקחים מים, עולים למעלה ומורידים את זה. פירוש דבר, אחד לובה מן השני. אין אפשרות לעולם הזה להתקיים בלי שאחד ילווה מן השני. זה הרעיון שכתוב כאן.
כלפי מה הדברים אמורים, אומר הבאר משה מיוז'רוב, לכן מביאים כל אחד מחצית השקל. מה אומר רבי שלמה אלקבץ? כי אדם לא מושלם רק בהתחברו עם החברו. שהוא מתחבר עם החבר שלו, נעשה מושלם. זה נכון. אבל מה מונח בחיבור הזה? החיבור הזה הוא הרבה יותר עמוק. החיבור הזה בא לומר לך שאתה תדע לך, אתה חייב את השני. בלי השני אין לך קיום. כל החיבור שלך על השני הוא רק באחדות, רק שאתה מאוחד עם מישהו. איפה הבאנו את זה? זה הוא לא מביא, אבל הבאנו את זה פעם בשם הסבא מסלובודקה, הסבא מכלם. ידוע לכולם שאלה שהם שניהם שואלים, שאלה מאוד יפה. למה האדם נזר הבריאה הוא היצור הכי אומלל שיש בעולם? הכי אומלל. למה? רבותיי תתבוננו. ניקח דוגמה מה שאנחנו יכולים לראות בכל ברחוב פה. חתולה. לא צריכה מיילדת. היא ממליטה שישה גורים, מכה אחת ליד הבלוני גז, אין מיילדת. היא לא צריכה אינקובטורים ברוך השם, כולם נולדים במשקל תקין, כולם באים במשקל תקין ברוך השם, אין להם שום בעיה. שבועיים שלושה יונקים מהאימא שלהם, אומר הסבא מכלם, מעולם לא ראיתי חתולה שאימא שלה צריכה להחזיק אותה רבע שעה אחרי האוכל, כדי שהחתולה תוציא אוויר. מניקה אותם שישה בבת אחת, או שלושה ושלושה, גומרת, האמא הולכת וממשיכים לרוץ שם על יד הפחי הבלוני גז, שום דבר, אף אחד לא מרים אותם. מעולם לא ראיתי, אומר הסבא מכלם, חתולה עם רגל עקומה. אף אחד לא צריך אורתופד, ברוך השם. ילדים, אתה בא, אומרים לך, שמע, בטיפת חלב, הוא נולד עם רגל עקומה, אולי תלך לאורתופד לראות, יש לו בעיה בפלטפוס, בדרייפוס, אני יודע במה, תבדוק במה שיש לו שם, פיין. הולכים לבדוק, פציעת הדשמיה. כמה זמן אמא יושבת עם הילד, עד שהוא בירום עודו, ברוך השם, הוציא קצת אוויר בפציעת הדשמיה. אומר הסבא מכלם, תגיד, כמה זמן לוקח לחתולה להוציא שיניים? ראית פעם, שמים לו ג'לי בשיניים, שום דבר, נולד עם השיניים, הכל בסדר גמור, וזה חלבי, וזה בשרי, וזה פרווה, והיא לא צריכה רופא שיניים, לא שתלים ושום דבר. ילד נולד, נותנים לו צרפדת, כלבת, שאלת, אני לא יודע מה דוחפים לו שם, על הרגע שהוא נולד. ברוך השם, אחרי שלושה חודשים נותנים לו עוד פעם, כלבת, ואני לא יודע, אדמת ועוד משהו נותנים לו, ואחרי זה טיפות נגד צהבת. אומר חתולה ברוך השם, בסייעת הדשמיה, חיה בפח השפעה, אוכלת את כל הזבל שיש, אף פעם לא קר לה, לא ראיתי הפעם חתולה מתעטשת, אין לה שפעת אף פעם, לא מקבלת חיסון במכבי חינם לפני זה, ברוך השם היא הפעם לא מצוננת, אין לה שום דבר עם הנושא הזה שנקרא מחלות, הוא אומר, למה נזר הבריאה, האדם, הוא היצור הכי אומלל בעולם, הכי אומלל בעולם? מחלות מכאן ועד הודעה חדשה, רק נולד, דוחפים לו כבר זריקות מכל הכיוונים, דוחפים לו למה שאולי יקבל מחלות, וחס וחלילה אוכל שלא טרי, חס וחלילה משהו, אני יודע, כבר יש לו סלמנלה וקנדרלה וכל מיני דברים כאלה, וצריכים לקנות ביצים עם חותמת, הם אוכלים בפח השפעה ביצים בלי חותמת, ביצים מלפני חצי שנה, לא קורה להם שום דבר, ברוך השם, הקיבה שלהם אייזן בטון, לא קורה להם שום דבר, לא צריכים שום תרופה כדי לחזק את עצמם. אף אחד לא צריך נעליים, נולדים עם נעליים, אוניון, מהרגע הראשון עד ימי מותם, הכל בסדר גמור. לא צריכים לאמן אותם איך לחצות כביש, הם חוצים כביש באופן נפלא, יש יותר הרוגים בני אדם שהולכים ברגל, עם השכל במוח שלהם אשר חתולות. הם ברוך השם חוצים את הכביש, כולל אוטוסטרדות, והם עוברים את זה בסדר גמור, לא קורה להם שום דבר. והבני אדם כל יום שלושה הולכי רגל, ארבע הולכי רגל, ומעבר חצייה, זה יצא, זה נסע, הוא באדום, זה בצהוב, לא אף חתולה לא מתה. כמה פעמים פגשתם חתולות מתות? כמה פגשתם? איפה היחס, שואל הסבא מכלם, איפה היחס, מה הולך כאן? למה נזר הבריאה לא יכול להסתדר, הוא מוקף כל הזמן באנשים שמטפלים בו, למה הקדוש ברוך הוא עשה את זה? אומר הסבא מכלם, ואתה חושב שהתחתנת? חיתנת אותו ברוך השם, כבר הבאת אותו בית ספר, הוא כבר גמר את הבית ספר, הלך לישיבה, חיתנת אותו, חשבת גמרת? חשבת גמרת? רק התחלת. אחרי חודשיים מהחתונה הוא עולה לך לשתות קפה, הוא שואל מה קרה? מוישי, מה בא? אתה אומר, אפשר לשתות קפה? הוא אומר, כן, למה? כי המצב בוץ. נו, או המצב בוט, או שהוא צריך נס קפה, למה צריך נס? כדי לשאת מהמצב שלו. אומר חתולה, מתחתנת, לא צריך אולמי בומבון, מתחתנים ליד הפח השפעה, הכל בסדר, לא צריך דור ישרים, אלא עם טייזקס ומייזקס וכל ה... הכל בסדר גמור, אומר, למה עם נזר הבריאה? כזה דפוק, אומר, כזה חולה, כזה דפוק, כזה שבור, הכל נזקק לעזרת אחרים.
אומר הסבא מכלם לחנך אותנו, מה שאומר רבי חיים מוולוז'ין בהקדמת נפש נפש החיים. למה? לא נברא האדם אלא לא יהיה אחריני. תכלית הבריאה, הקדוש ברוך הוא ברא את האנשים, כמו שאומר הבאר מוישה מאוז'רוב. השמש תחיה את הירח, והירח את הכוכבים, והארץ את השמיים, והשמיים את הארץ, והחוכמה את הבינה, והצדקה את החסד. אחד מתפרנס מהשני. ככה הקדוש ברוך הוא יצר את העולם. היצירה שהקדוש ברוך הוא יצר את העולם, מהי? שכל אדם יזדקק לשני. למה? כדי ללמד אותך שאדם לבד הוא לא חיבור. מתי הוא חיבור? כאשר הוא מחובר לעוד מישהו. שניים ביחד זה נקרא חיבור. ששניים ביחד יכולים להתחבר. זה המעלה שיש לנו. אם ככה בסייעתא דשמיא נוכל להבין טוב מאוד. שהקדוש ברוך הוא אומר שהולכים למנות את עם ישראל, כי תישא את ראש בני ישראל ונתנו איש כופר נפשו. כמה זה הכופר נפש? כמה אתה נותן? מחצית השקל. למה? אומר רבי שלמה אלקבץ, כותב על שייח הקדוש, ללמד אותך שאחד בלי השני לא יכול להסתדר. אתה שניים ביחד נחשב אחד. אומר הבאר משה מאוז'רוב, זה המעלה הגדולה של עם ישראל כשהם מאוחדים ומלוכדים, זה היסוד הגדול של מחצית השקל. ולכן ברגע שאומר אור החיים הקדוש, שברגע שעם ישראל חטא, הפריד את עצמו מכיסא הכבוד, כי ככה נשמות מכיסא הכבוד והפריד, הוא צריך לחבר אותו בחזרה. איך מחברים בחזרה? מחצית השקל שנותנים מחצית השקל, זה בא לומר שאתה מחצית, והקדוש ברוך הוא משלים את המחצית השנייה, או כמו שאומר רבי שלמה אלקבץ, אתה חצי והחבר חצי, זה היסוד של האחדות. אם ככה בסייעתא דשמיא נוכל להתחבר, אנחנו עדיין תחת ההשפעה של פורים בסייעתא דשמיא, עדיין פורים, בהרבה מקהילות ישראל בעזרת השם, גם הערב קראו מגילה, גם כאן בבני ברק, וגם מחר בעזרת השם יקראו מגילה, עדיין אנחנו תחת ההשפעות של ימי הפורים. ידוע אומרים חז"ל שמה שהמן ביקש לשקול שקלים על ישראל, להוריד את הפירוט שיש בעם ישראל, ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים. אומר הקדוש ברוך הוא, הקדימו שקליכם לשקולו, תקדימו תיתנו מחצית השקל, בשביל מה? כדי להראות כמה אנחנו מאוחדים ומלוכדים, אנחנו ביחד עם הקדוש ברוך הוא חצי חצי, אנחנו ביחד עם קני ישראל חצי חצי, וזה המעלה של אחדות ישראל, וזה מה שאמרה אסתר המלכה, לך כנוס את כל היהודים, וצומו עליי ואל תאכלו ואל תשתו, הכנוס את כל היהודים זה חיבור שיש בעם ישראל. יזכנו הקדוש ברוך הוא בעזרת השם, יוצאים מהחג הזה שההשפעות ימשיכו ללוות אותנו, אנחנו לא יוצאים מהחג הזה, אלא ממשיכים ביחד בחג הזה, שימשיך החג הזה והשפעותיו ללוות אותנו, ובכל בתי ישראל יהיה רק שמחות, עד שנמשיך כולנו לשמחה הגדולה שכולנו מצפים ומייחלים לה, בעזרת השם, בבניין הבית השלישי במהרה בימינו, אמן ואמן.